בוקר טוב ושבוע נפלא, יש לנו כוכב אורח בתחנה, אגדת ההצלה והדייג, ויקטור נעים. מה העניינים, ויקטור? מה אתה אומר על הים? מה מצב הים? ים גליש, קצת יש זרמים, מערבולות מעט מאוד, אבל זרמים חזקים יש. איך הים לגלישה עכשיו? איך לגלישה? לגלישה נחמד, אפשר להגיד, יש גלים יפים לגלישה מאחורי הבור. יש גלים. כן, חבר'ה, יש ים נחמד לגלשנים עם נפח, סופטים. יש, הוא מתחזק עוד, תגיד לו, הוא מתחזק. וואלה, מתחזק. חבר'ה, עם הסופטים נהנים. ים במגמת עלייה, קצת מבולגן, די נמוך, אבל בהחלט גליש לגלשנים עם נפח, רוח מערבית, צפון מערבית עדינה. כן, תכלס כן, די צפונית.